למה היום אנחנו משחקים Journey to the Savage Planet עם עומרי, תגיד שלום. שלום, שלום. אני רק אומר, המשחק הזה מאוד מגעיל, מי שלא יהיה פגועל נפש שיצא מיד. שחקנו בו איזה 2 דקות בערך. ויש זה פה להבין כמה מה דברים עושים, מגעילים הכל כמו וזה. סליים. יש ציפורים סליים מסכנות. גדול כאלה. לא, היא כזה מגעיל, אבל כן, זה ממש... הכל יותר מגעיל בהמשך. וזה ממש משחק כיף, אז אני מציע לכם להישאר לראות. כי זה מאוד... והקישור בדסקריפשן שלי יש של אלירן כן. ובעל הערוץ שלו. יהיה לנו קישור בדסקריפשן למטה. של הערוצים אחד ולא לשני. יהיה לערוץ שלי. כן, לסרטון גם. בקיצר, מוזמנים לראות. יאללה. זה עומד להיות סדרה, אנחנו יודעים לשחק בזה ביחד. אז בוא כן. נתחיל. בוא נתחיל. כן, זה גם קו-אופ, וזה גם בגיימפאס, מי שרוצה שיוריד עכשיו לאקסבוקס. מי שרוצה, לא מחייבים. יאללה, נתחיל. אני בתוך מכונה. שלום. אני אתה בתוך מיטה. בקצין. אתה בתוך מיטה. מה, אתה לא רואה את הקצין? לא, אני רואה. שלום. שלום, מה קורה? לא, כאילו, דובר. אתה לא רואה את הטלוויזיה שאני מסתכל עליה? לא? אוקיי, הנה אני קם. יופי, תודה רבה. אז שלום. שלום. שלום, אתה מכוער, סתם. מה קורה? שלום, טלוויזיה. תסתמי, יא. Welcome. לא. My name is Echo, and I'm here to help guide you on your mission. But first thing, מי זה? please log into יש אנשים בתוך המוחות שלנו. the questionnaire, if you don't קומפיוטר. mind, so we can make sure you're not crazy. אנחנו לא משוגעים, אוקיי? הלואודינג פה כאילו גרוע. איזה בערך. Looks like you've made it a good One of job. my jobs is to continually assess messages. the state, Welcome. and Oh. this has been an issue for עומרי, some other מי recent אנחנו? explorers. אנחנו... Could you please אה, identify יש yourself כאן from this כלב, gallery of faces? יש כאן מישהו, לא יודע, זקן, יש כאן מישהו משוגע רצח, יש כאן... אני רוצה... אנחנו הכלב. כן, כלב. מה זה קולקטיבולס? מה זה קולקטיבולס? זה כאילו משימה שאפשר לעשות נראה לי. לא יודע, זה נראה לי collectibles. כאילו... Now you're ready to explore. Please walk Oh, downstairs Whoa. and step into the teleporter while I will Ah. discombobulate יש כאן you כאילו and then מלא recombine you מפלצות. outside on this מה זה שלא השמוכתה גיליתי. הענקית הזאת? השמוכתה. יש כאן שמוכתה ענקית. איפה השמוכתה? בקולקטיבולס. Explore the planet's surface. איפה? Threats and opportunities. העבודה שלנו היא לחקור את הכוכב. אתה רואה את השמוכתה הענקית הזאת שם? זה נזלת, מה זה? מה אתה הן? אין לי מושג מה זה. מה זה? If you have one. מה זה? I should also mention. מצילו? זה העוזר שלנו. אז אנחנו בעצם בחברת אלירן. קינדרד. מה זה? Recent budget challenges plus. מה זה פה? זה יציאה לבחוץ, הטלפורטר. בוא נכון. נשתגע. יאללה. יאללה. אוקיי. אז, אודינג, כן, אנחנו סייטריה פה דסקה. בחוץ. טוב, יאללה. קצת התרסק לנו הג'בלין, והג'בלין הוא יש פה גם, החללית שלנו. יש פה גם את זה, גרוב. בוא ניקח. אז גרוב, אפשר לזרוק זה לו האוכל לפרצוף. שלהם. כן. welcome to ARY-26. וכן, זה גרוב, כאילו הם האוכל אוהבים של לאכול את זה. המפלצות. וב-X אתה יכול להרביץ אחד לשני. More than אתה we ילד have. רע מאוד. This mission just got 100% גם more אתה. interesting and about למעלה יש לנו 50% את החיים more ואת הסטמינה. ואת Hey, הסטמינה. your exploration, the הם javelin לא is בדיוק equipped with יודעים several איך small robotic עולה לנו drones השלד that can והסטמינה. perform בוא basic נקווה scans שיעלה of לנו בוא צריך מתישהו. ללכת לצהוב. Please מה watch זה? by opening צהוב, the אתה מה? mysterious hatch. ציפורים! Hey, ציפורים look at מגעילות. that. You picked up some carbon. אנחנו מפה. Good for you. למה הרגת אותה? צריכים? למה אתה בוא, הורג אותה? בוא, איזה ממי. קח בעיטה. I won't lie. I feel kind of למה? bad. They're so הם רעים. cute and נכון, so I full feel of bad juice. too. מה זה צ'יטוס? בוא נעשה לזה סקאן. הם בהחלט, But good job. כן, For healing, זה. not fun. צ'יטוס! זה מרפא, תיקח. זה לא פרסומת, זה צ'יט חברים. לא. ואני מסכים, הם מאוד מאוד חמודים, אבל אנחנו צריכים את זה. צריכים להרוג אותם. מה זה? אינטראקט, נחכה לך. אני בא עם השטמינה שלי. אני מאוד בכושר. אינטראקט. פתור גרוע! קבל פאם לפרצוף. אח! שלום, הכל טוב? אתה חי? אתה חי?
אתה חי! Now they'll Ah. provide you with approximate locations of resources and important info. אוקיי, אז אלה הרובוטים שעוזרים The לנו. javelin's pretty banged up, but you'll need to scan Oh, the yeah. exterior to confirm the כאן level זה of ג'אבלין, bang upness. דמג'. או, Do that now. זה, נו, אוקיי. הדברים. זה איך הדברים לחפש שיצאו את מהג'אבלין. המקומות Copy you into its השבורים memory. Delete your בג'אבלין. body, הנה, and then כאן יש print a אחד. copy of it 5 feet away. Fuel tanks הנה, are שמה. intact, הנה, but empty. פה יש. זהו, If you find a סיימנו. local fuel source, you'll be able to יש get לנו back עוד home. צהוב. If you מיקסים can't, פנדלס, כן? congratulations, you're home Okay. already. This exterior panel must היא have אמרה, been אם melted לא down. נמצא דלק, כל Adding הכבוד, location זה הבית marker to your שלכם compass. עכשיו. Please find it. לירז, תסתכל עליי רגע. לך שנה בחוץ, לך שנה בחוץ. In the future, תסתכל. whenever you need help Yeah. finding your currently selected אני יודע, objective, זה מגניב. you can use survey to orient yourself. יאללה. The זה javelin is מתקופה basically קצת, זה הרבה יותר intact, כיף but in לי need of minor לעשות repairs. סלייד. להחליט. If we ever want יאללה, בוא. Oh, the cartographers found an alien alloy we could maybe use to מה repair the זה? ship. Let me mark it. מה זה? אוי, היא נסבור סימנה את לנו. זה. זה סקאן, These אפשר לעשות איזה crystals look סקאן. extremely אל תשכח לעשות סקאן להכל, כי אנחנו You could take חוקרים, out some אוקיי? unexamined aggression on them. חוקרים מספר 2 של העולם. Required amount of carbon to craft אתה אוקיי, מגעיל אותי. אז אלה הקולקטבוס. הקולקטבוס זה אתה כל מגעיל אותי. היצורים האלה. אתה מגעיל אותי. for your input. מגעיל אותי. קח בעיטה לפרצוף. Wow, מי מגעיל that אותך? one was הוא? juicy. Bonus loot. הם מביאים הרבה חומרים, מביאים קרבון בסיליקון. ונזרוק עליו את זה. לך מפה. הוא רוצה לאכול... בעט את זה בו? כן. יש חומרים, לחזור תגיד לי. לג'בלין. בוא אומרים, צריך לחזור לג'בלין, אתה בא? רגע, בא להיות קרב. קרב זה האוכל שלו. חכה. בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה. אתה לא נותן... שלחתי לתת לך. קיבלנו קרבון. Resources you were carrying. בסיליקון. Anything you drop outside the javelin, מה זה however, פה? will stay there until you... נשק. יש לנו ופן. Now you've got a weapon. The Bomb single the most pistol. important tool for any colony. יש אימפרוב אוקיי. דמג', בניתי לנו נשק. יש הרבה בטרי. יש הרבה דברים פה. פרסומת. כן, זה משחק מאוד... מאוד איכס. אדוונצ'ור. מה איך? מה איך? פרסומת דוחה. זה מה. נייס, מה בוא זה? נסתכל בחוץ. Ambient יאללה. temperature 81 או! fire יש signs לנו known. רובה. יש אקדח. יש לנו אקדחוני. הלו! אך, למה עליי? אתה הורג אותי. קבל! די, מצחיק. יש! ביי. תציל, תחי תהנה אותי, באבדון. תחי אותי. טוב, טוב. קח גם כאפה על הדרך. לא. בוא! לתת לי כף. בוא! בום! יא! אוקיי, מה זה אומר לנו סלאפורקית? כן, אנחנו יודעים. אוקיי. אנחנו יודעים את זה. עכשיו שאתה... יופי מגניב! אוקיי. זהו מפה. לך מפה. צריך לעשות לנו. פרקור. דרך... הופ! ויונק! בא, וואו! פרקור. פיו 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 כמה כאלה יש? פיו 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 וואו, מה זה המגדל העצום הזה? ג'ורנט... It may sound weird, but do you see a large לול. tower looming? בוא כן, ל... לארג' טאוור. I only asked because my system Tanu appears to be Lev. functioning correctly, Well, that's all. but our initial scan said there should be no sign of intelligent life here at all, and that אמרו מה לה זה? שלא אמור להיות חיים בכוכב directly הזה. contradicts this כאילו idea. חוץ עושה. I will contact the superiors. One moment, Oh! please. I'm detecting a nearby Listen, organic scan, compound which may be scan, useful in our exploration efforts. מדוזות. Scan it. הם יורים עלינו, מה זה? תהרוג אותם. מה זה? חי! הם יורים עלינו. כן, בגלל זה גם משחק הזה מאוד מגעיל. מה זה? יש אבן של קרבון. הזהרנו אתכם בהתחלה קצת. בשביל קצת מגעיל אותו. כן, טיטוס, זה קצת יותר. I have לא, received an urgent אבל יש message לי 50 regarding קרבון the tower from our מבן. president and רגע, אבל CEO, מה זה שם which is למעלה? available יש שם for your viewing ביצה. pleasure at the habitat. מה זה? איך זה ביצה תגיד לי? יש שם זה משהו ביצה, אנחנו כתוב. יכולים להגיע לשם. משהו כתוב, איך מגיעים לשם על זה תגידו?
ראיתי את זה, זה ביצה. זה 100% ביצה, זה נראה לי ביצה של איזושהי פלצת או משהו. בוא נראה על זה אז. בוא נעלה ל... Completely your תן לי. Please remain calm. למה הוא נתן לי? This will reflect your improved למה? גם מרפא אותך. זה גם I מרפא אותך. salute your continued embrace of הנה. adventure. איך אני אענה מזה שהרגת אותי? מה אתה עושה? למה אתה קופץ? קבל פוט. מה זה פה? אוקיי, יש לנו מרקר. יש פה עוד אחד כזה, איט. איזה מגעיל זה! עוד אחד מהביצה הזאת. אתה רואה למעלה? זה כשנגיע, נאכל עוד 2 ביצים, אז אנחנו נרפא. זה כאילו מלא לנו עוד חיים. אמרנו לכם שזה מאוד מגעיל. כן, זה אבל זה מאוד שווה את זה. מגעיל. מה זה? יצור חדש, סקן. סקן! בוא הנה, הוא מה צורח. זה? איך? הוא צורח. It thinks you're gonna kill Scan. it. Aw, how Scan. accurate. הוא חושב שנהרוג אותו. זה מה שאני עומד לעשות! Way bigger than the ones on Earth, but the ants are Mahmoud. the same size. אוקיי, בוא אנחנו... יש שם עוד ביצה! אין לי מושג איך להגיע לזה, זה כאילו גבוה. אי אפשר לקפוץ על זה! איך טרפק? אי אפשר, אין לי מושג איך להגיע לשם. לך. יש כאן אבן. אוקיי. מלא זה קרבון! כזה כאילו I'd like to open make the world. attempt. The jump in front of you is What's a beyond jump? your current capabilities. But fear not. Ah! The photographer's Let me see half-power what you have. deposit of a Mezra? rare fluid which could be used to synthesize Matita? the fuel Matita. of basic jump Iphone. thrusters. Please redirect your exploration efforts towards it. But your תודה friend רבה. messed up. עכשיו This בוא is why I prefer you. לצהוב. מה זה? A What plant the that heck is is for that? זה חי. Charming. These brains Hey, someone are picked up latched his- onto a nearby host creature in order to survive. תן לעבור! זוז מפה, מעצבן. רוצה. לראות עליו? לא יודע. יאללה בוא. קח גרוב. אנחנו צריכים ללכת אל הצהוב. תסתמו! הנה. פה אנחנו אומרים יכולים ללכת? פה בחברה לסתום? לא, הם כל הזמן יש... מדוזה! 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 אך יורה. למה עליי מדוזה מעצבנת? עוד מדוזה. אפשר ליפול. תמותי. מדוזה מעצבנת. אפשר ליפול? יאללה בוא ליפול! אללה! סתם. לא, מה אתה עושה? איכס, עין. אכלתי סיליקון. תשבור. שמתי לב. We find what appears to be Eggs. an alien feces, and The your first kaki! instinct is to just pick it right up. I mean, I think we could use it as a sort of natural adhesive, so מה זה? I guess we're flinging poop מה now. זה? I כדור don't בדולח? get it. מה This זה? planet was supposed to be מה אני developed עושה? intelligent life, but these structures. Why don't you scan this one? אפשר בבקשה? מה סכן? Looks עשיתי לו like some sort of transport אקטיבי device. טלפורטר. If you turn it back on, we can kill you here and make it אוקיי, יש בוא להגר בוא למקומות. ניכנס לזה. בוא ניכנס לזה. אפשר I'm להשתגר dead. למקומות, אומרים. ראיתי. Before you jump in, Kindred says I need to read you a 400-page waiver. סתמי No רקו! responsibility. Speed read it. מה זה? That thing you picked up looks disgusting and squishy. And bouncy. איפה אתה? תסתכל מה יש לי ביד! מה יש לך ביד? תסתכל, בוא אליי ותסתכל, איך. איכס, בוא ניגע. בוא ניגע. לכם מגיע לאדמות. איפה השגת את זה? לא יודע, אני תרסתי משהו וזה נתן את החרא הזאת. זה? עושה לזה. אמרתי לך, זה מגעיל. Looks to be a plant What's the that's map? anchored itself to the environment. If you have a Grapple. grapple, this is where you Grapple fire tower. it. I'm working on a גרפל. blueprint for you now. למה קוראים לזה גרפל? מה גרפל? לא יודע. לא גרפלר? מה גרפל? מה זה הנה. גרפל? קוראים לזה גרפל משהו, לא יודע. כל זה הכבוד. גרפל. איזה טוב זה.
We need jump thrusters. יאללה, בוא נחפש jump thruster. יאללה, חושך מצרים, מה זה המנהרה הזאת? מה זה? אפשר לראות מה זה, סוג חדש? מה זה? איו. ציפורים מסוג שונה. מה זה הקריסטלים האלה? היי, אבן של קרבון. תביא לי את זה. יש לי אור. אוי! אור. איזה אור מגעיל אבל. מה? אסור להחליק עם אור. איזה כיף! תחליק עם אור. אני אקח אותו. יש שם חושך מצרים, באמת. חושך מצרים. זה אמפטי. צוחק עליי. טוב, אז תעקוף אחרי האור שלי. קוראים זה מוגדר. או, יש כאן עוד צמח. מה זה? חושך מצרים! אני לא עוד רואה צמח, כלום. בוא תיקח. אני לא ראיתי תעקוב אותך אחריי. אפילו. ניסית, אבל לא ראיתי אותך. אפילו עם האור שלך. יש פה עוד צמח. מה זה פה? שריין. אפשר לרוץ עם הצמח הזה. מה זה לעזאזל? לא יודע, אבל יש לנו קצת פרקור לפי מה שאני רואה. מה שהדבר שאני הכי שונא בתולדות העולם. שונא פרקור. היי. כן, אני שונא פרקור, אני לא אוהב להיות פרקוריסט. מה זה? עוד רגע נפלתי. וואו. אני לוקח את זה. איך זה לוקח? שחור. Good work. Now you have דיו, five resources זה נראה לי for a דיו. brand new jump pack at the habitat. While untested and not necessarily safe, it is guaranteed to be רגע. amusing. בוא נחזור על ג'בלין. רגע, נראה לי זה פתח לנו את השדרוג. השריין הזה פותח שדרוגים. אם אפשר לקחת עוד שדרוג אז תביא לי עוד שדרוג. אולי נערוך אותך זה יעבוד. לא. למה שננסה, אבל לא נראה לי שזה יעבוד. למה דחפת אותי? דחפתי אותך. דבר זה פשוט על ג'בלין. לפחות חמודות אבל... איך אתה יודע, אבל נראה לי זה עדיין נעול. אין מושג. יצאנו מהמנהרה. שמת לב שאנחנו נשמעים כמו כלב? לא שמתי לב לזה בכלל. בחרנו בהתחלה כלב. ועכשיו אנחנו נשמעים כמו... עכשיו יש איזה חד מחמד, מה זה איש משוגע? מה זה? This pod זה was לסקן. seemingly designed to protect מדוזה. למה מדוזה מביאה סיליקון? איך? מה זה הקיר הזה? בדואי. הוא לא מת, ויורים עליו הקיר. הקיר מת, הוא לא יודע הגיוני. הקיר הזה... יריתי על הקיר, כלום לא קרה. הנה הצרכים אוקיי, יופי, האלה. כל הכבוד. בוא נחזור אל הטלפורטור. למה אתה יורה עליי? אח! מיסקליק, חמוד. אוי! אני עומד למות. איך מגיעים לשם, תגיד לי? פשוט הולכים איפה מכאן. אתה? אפשר לעשות איזה סקאן. וזה גם... This fungazoid sports several Come- spongy תעשה את כולם סקאן. pods. איכס! איכס, קיבלתי את הדבר הזה, הדוחה, שהיה לך. הירוק הזה, אתה יודע. כן. Every time you Okay, attach a אז אני javelin, אגדיל על you'll הג'בלין. automatically deposit any resources you were Javelin. carrying. Anything you drop outside the javelin, אוקיי, אז however, will חזרנו. stay there until you go and קיבלנו grab it with your meat hands. אוקיי, בוא נראה. גרפלר, הנה. אין לנו את זה. ג'אמפ. מכיר רגע, זה מה שאנחנו צריכים. בקפק, אני מה זה פותח. זה דאבל ג'אמפ. See, you've upgraded your jetpack. While not capable of full flight yet, it should still allow you to access previously יש לנו unreachable עכשיו locations דאבל with ג'אמפ. only minimal release of atmospheric pollutants. יש שמתי... עוד משהו לשפר? בוא נשפר את הנשק. ופן. סופר שוט. יאללה. Upgrade complete.
עשיתי אפגריד של סופר. Ambient temperature 81 degrees. Biosigns nominal. אוקיי, אז... אוקיי. תראה את הדאבל ג'אמפ. תסתכל מה יש לי על אפשר גם הרובע. לעשות דודג'. וואו, למה? למה אתה תמיד יורה עליי? לא יודע, בא לי. דאבל ג'אמפ בפנים. יופי שהפכנו את זה. זה כולה דאבל ג'אמפ, זה כולה דאבל ג'אמפ, מה זה יותר? אוקיי, רגע, בוא נעשה... זה כולה דאבל ג'אמפ, זה... תודה. צריכים גרפל או גרפלר. איך שלא כן, יקראו אבל לדבר. אפשר עכשיו גם לעבור את זה כי יש לנו... אה! הנה, רואה? לא יכולנו לעבור את זה. שמתי לב. גור. מה? סיקרט ניר. מה זה אומר? אתה מגעיל אותי. דוחה. איכס, למה הוא אוכל את זה? לא יודע בשם הקרב. מה זה עוזר לנו? מה? זה אכזרי מאוד. זה נפתח. I like these things. Need another one. אכזריות! די לדחוף אז אותי. רגע, בשביל שהדבר הזה ייפתח צריך שהציפור... ציפורי, יש לך שם אוכל, לכי תקחי. יערוק כל אחד. וואו. עכשיו זה זה נקרא אכזרי זה. דוחה, וזה אכזרי. יותר מדי, זה יותר אכזרי מלהישרף. מה זה? יש לך קטני. מה זה סקן? These unhatched alien eggs can be used like a natural trampoline. למה הרגת אותם? יש כאן Perfectly כזה. easy, yes. Effective? You bet. I will kill you. ציפור. למה אתה עושה את זה? שים את זה בכלל סקן. כן. תנו את זה, כן, אני אעשה. מה זה כאן? זה הדבר הכי יש לנו מגעיל בתולדות קופצנים. העולם. אם אתה רוצה, יש כאן עוד כאלה. מה קורה אם זורקים אותם? שתופך לחרא? זה יותר כזה. זה קופץ. זה טוב. אפילו שאמר שזה קופצני, אז איך זה לא יהיה קופצני? יש שם טלפורטר. בוא נלך אליו. פה אתה רואה מה זה? טלפורט לשמץ. גרב. זה חם. נזרוק את זה. חם? מה חם? But they'd melt through your gloves and kill you. יש, הדבר הזה Unless we could build מתפוצץ. הדבר some הזה sort of מתפוצץ. stabilizing upgrade using the Yes. plants themselves. There's a אני higher יודעת מה concentration of the same material high above you. Investigate it and Kindred might איפה let us upgrade your gauntlet. איפה אתה? That upgrade would be very useful indeed. מה זה? I have sent a request to Kindred, איפה but we אתה? have איך yet to הגעת locate לשם? acquired resources הולך on this planet. לטלפורטר הזה. Stay tuned. הדברים האלה יורים עליי. הם נפתחים ואז הם יורים. איך הורגים אותם? איך הרגת אותם תגיד כשהם לי? נפתחים. הרגתי אותו. כשהוא נפתח. אי אפשר להרוג אותם כשהם סגורים. זה מעצבן. יש לנו צהוב. הכי צהוב לצהוב. מגעיל בעולם. חכה! תכף נסיים את הפרק, גם הפרק הזה די ארוך. להורג אותם. זה להרוג אותם כבר. וואלה! מה זה? תעמוד. אומרי, תראה, יש פה אחד מגניב. מה זה? שלום. אנחנו באנו בשל... מה הוא עשה? מה זה? מה זה? רוץ! אין לי מושג מה הוא עושה. גאד, יאללה! תצבה! עשו לנו אז ברינג' שהוא לא הזה. יראה אותך, אוקיי? שמתי לב. לא, תראו אל אותי. תלך יותר. נו מה זה? עכשיו, לא ללכת, לא לזוז, לא לזוז, לא לזוז. רגע, בוא נעשה לו סקאן. לא לזוז. אל תהרוג אותו. It's shot. איכס. דוחה. זה
מגעיל. Plasma lava. is inside this cave. יאללה, בוא נמות! Some seismic instability, though. לבה, מה אתה מדבר מלבה? נגמר לי אח, מה זה? בסטמינה. יש כאן עוד יצור. תעשה לו סקאן. זה לא אתה. It looks like a boomerang. מה זה? Fallout Data, baby. הם מעצבנים. מה זה לעזור? שוב הקיר הזה? רגע, מה קורה אם זה יש זורקים כאן את עליו את זה? המתפוצץ הזה. מה קורה אם זורקים עליו את זה? זרקתי את זה למים. אוקיי! או, זה נשבר! צ'יטוס. היי, צריך ללכת אלומיניום! יפה, ואיך פספסת את הסיליקון? יש פה סיליקון. סיליקון, אלומיניום, הכל טוב. עם קרבון, אם אפשר גם. נכון, זה מה שחסר. Plasma's in the next room. A sonar Whoa. suggests it's locked inside או, some אני sort רואה of עוד קיר geo. גם. עוד קיר שמקיר! ולאבה. נראה לי שלאבה עושה וואן שוט. איזה ביצה! עומרי! דחפת אותי דחפת אותי ללאבה! איך זה נעים קרה? מאוד. עלינו רמה. News bad זה news. מאוד מגעיל הביצה הזאת. Those things you ate made you way harder to kill. דוחף אותי כל פעם. מה זה? Harder to kill because most of your bones have been replaced with מה זה מה? hard space אוקיי. tumors. אחרי זה אתה תצטרך ללכת לסרטון שלי ולראות מה קרה, כי אתה לא תבין את זה, אני לא יודע איך להסביר את זה. תנסה! היצורים האלה הלך לי מול הפרצוף ועשה לי ג'אמפ סקר. אוקיי, זה מאוד הגיוני. אל מה, תחוב רגע, אותי! ראיתי קיר מקודם. האלה, הבומרנג הזה, הוא עשה לי ג'אמפ סקר. אוקיי. תמות, הוא מת. אנחנו אומרים לו... עומרי! הצטרפת. נראה לי רגע, אני לכאן. פשוט... או, אוקיי, צ'יטוס. מצאתי, רגע, צריך מתפוצץ. יש לנו עוד קיר, עומרי. הדבר הזה יכול להיות רק 5 שניות ביד, אבל כי הוא חם. אבל. אתה בא, עומרי? זה הבלוק שאתה עליו תובע. שמתי לב. האמת שכזה. היי מאוד. או, זה משחק ממש כיף, אנחנו נעשה עליו סדרה נראה לי. משחק מאוד כיף, אבל מגעיל. שוב שיפור. תביא אתה לי. רוצה אתה הפעם. פעם לעשות את השיפור? כן, מה זה? תעשה אתה. אוקיי. אני עושה איזה דריל! זה דריל. עוד פעם! או, איזה מגניב, זה למה זה אדום? זה אדום! All right. אתה מגעיל. I'm analyzing the sample בסדר, and זה סתם. updating the blueprint. Once you've got the other resources, you can create a grapple back at the javelin. גרפל! This אפשר may be לבנות the first גרפל. ever chronicled למה קוראים לזה example of גרפל? alien art. כי אומרים גרפלר. גרפל. גרפלר זה... לא יודע. הם אותו דבר נראה לי. יפה, יאללה בוא נרוץ. הוא כאילו פשוט היה על הפנים שלי. על הפרצוף שלי הוא היה. נייס. דברים האלה. רק כבוד. הטלפורט! נקבע פה. ג'בלין הבוט. ממליצים אותו למשחק הזה, רק You can תזכרו craft שהוא an מאוד upgrade, מגעיל. if you wanna. כן. אנחנו יכולים לבנות שיפור. גיר. היי, הנה. עכשיו צריכים עוד סיליקון. מה, איפה זה? צריכים עוד סיליקון. צריכים עוד סיליקון, לעזאזל. עוד קצת סיליקון. ונחזור אליכם עוד שנייה אחת. כן. כן. עשיתי משהו בוא שיש לו נעשה להכריח פה- עליו קרבון. בוא נשתמש פה בכוחות העריכה, עמרי, בוא. בוא לטלפורטר, אנחנו נשתגר שלוש, ותפתרו אותו ארבע, ומשתגרים חזרה לג'אבין. הופ. חזרנו? מצאנו! מה זה? לא יודע מה זה. אוקיי, כן, אנחנו הולכים לעשות שוב. אוקיי, תמות! מה זה? גד, וואו, אני חצי לב. ביי, הלכתי. צריך לראות לו על הזנב, עמרי. שמתי לב! תראו אותו, לזנב, לעזאזל, אני שונא את זה. או, תתחיל דודג'.
Your friend אני is מת, dying. עזרה פליז. אוי, אתה מת. אני נלב. מה עושה המפלצת? אל תשכח לעשות עליו סופר. מה הוא זרק עליהם? מה עשית לסופר של הזנב? יש, מת. ייי! מה זה לך הזה? מה קורה? עוד אחד. או שתיים? שתיים. לא טוב! למה הם רק עליי? אני מת. שניהם רק עליך, תגיד לי! אחד היה עליי, לא יודע אם אחד היה עליי. תציל אותי, הצילו. סופר שאט! הזנב. תדע זה סופר שאט! ווי, פיו, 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 פיו. let's kill it! מה זה? למה אתם כל כך מגעילים? על הזנב. עזוב אותי! יש. מת. אחד מת. כמובן, מה זה? יש. הכדור נפתח. Great. Once you bring this ally What's that, yeah? after Javelin, I can start What the repairs heck is and that? unlock the first set of upgrades for your stuff. ג'בלין הבלין. You can craft an upgrade. כי אנחנו בג'בלין. אוקיי, אז חזרנו, והשגנו מילה משהו איזה של אליין אלוי. אליין אלוי. איפה זה? או, מה זה? הכדור. איכס! מה זה? שים את זה. You brought the alloy back. נבלתי. וואו. Now I'll be able to complete my repairs on the Javelin, אוקיי. which will eventually allow you to leave this יופי. planet. Better still, עדיין צריכים סיליקון. אוקיי, אז אנחנו נחזור אליכם שוב. several new ואנחנו blueprints נחזור in your אליכם, 3D אז printer. בשיטות It העריכה, looks 3, great. 2, ביי. 1, וחזרנו. Your work so far, יאללה. and they בשיטות decided to העריכה. reward you with more work. כן. עכשיו אמור להיות לנו מספיק סיליקון. They've sent along הנה. some experiments, which you can tackle at your עשיתי. leisure. בנית? They've also added a brand כן, new מה זה? עכשיו יש לנו גרפלר. מה זה? סמפלר. לייב סמפלר. זה בחינם, אז אני עושה את זה גם. כך. מוזר. אוקיי. אוקיי, רגע, יאללה, בוא קודם כל נבדוק את הדברים שלנו. יאללה, בוא. כן. אוקיי, אז עכשיו אנחנו לא נעשה קורות עריכה, ובוא נחזור. בוא נלך על הצהוב. כן. מה זה, עמרי? תראה, מה זה? יש לנו כזה. מה זה? זה דבר מקל? אפשר לסובב את זה בארביזם. זמן שאלה, מה זה ל... היי, איזה מגניב! או, גרפלר. זה הגרפלר. או, זה כיף. זה כיף, זה פשוט כיף. וואי! יותר מדי כיף אפילו. אוקיי, איפה עכשיו? סקי. הנה. הופ! עכשיו אפשר. אוי! מצטער. או! מה, הדבר ביד שלי כאילו, לא יודע, מעבב או משהו, לא יודע. אין מושג מה זה עושה. Don't kill me! מה זה? מה, למה, מה זה עושה? אני לא מבין. לא יודע! מה? אבל זה משהו זה נהיה יותר קטן. או! זה מסמן על חיים! זה מגניב, זה כאילו... כשאני מתקרב לציפור, אם אתה מתקרב שמתי לציפור, לב, זה טוב. היי, מה זה? זה טוב. נחמד. מה זה? ביי ציפור. בוא רגע. בוא רגע אליי. מה? בוא רגע אליי. מה זה? מה זה? זה דלק! יש לנו 20%. יש. עמוד רובוט. אם נמצא 100% אז נוכל לצאת מהכוכב הזה. מה? למה זה לא עושה לי? אוקיי, בוא נמשיך ללכת לצהוב. הצהוב הוא בטיפ טופ של המגדל הזה, אז בוא נלך לשם. סליים! פשוט בלוק? מה זה? מה? בלוק של סליים. עפות. בוא. אוקיי. אנחנו פשוט יכולים בלוק. להגיע למעלה, זה אוקיי.
נחזור אליכם שנמצא דרך להגיע למעלה איכשהו. אוקיי, אז הנה אנחנו מגיעים אל הטופ של כן, אנחנו הכיתה בהחלט אלפיים. מגיעים. הופה! לאט לאט. הגרפלר הזה ממש חמוד, אני אוהב אותו. נכון. הגרפלר הזה ממש טוב. וגם היי, הדבר הזה אבק שומר של קרבון. לפשעים. וואו. בואו נסיים את המשימה הזאת ואז נסיים את הפרק וזהו, יאללה. מה נעשה זה? אותו. בוא נעשה את זה סתם. These plants can't properly pollinate without a grapple seed. מה זה? Fascinating. The seeds you just picked מה? up תראה. belong to the limpet מה like זה? plants תראה, we עמרי. saw earlier. I wonder what they יחס, grow מה on. זה? תיקח, Throw a זה grapple seed בדברים at האלה. those barnacles. You can do it. מה? או, גרפר סיט? Throw a grapple seed at those barnacles. או, You can do it. מגניב! תראה, אתה יוצר, אתה כאילו רוצה. זורק על זה את הסיד הזה, וזה הופך לגרפלר. וזה גם מחזיק אותך שמה. מגניב. כן, הופה. נחמד. יא. כן, יש הרבה מאוד אקססורים. מה? אני תקוע פה. מזרעה? אוקיי, אני למעלה. אני תקוע פה. איפה אתה? הייתי שם עוד... לא, אני תקוע פה, אני לא יכול, אני תקוע פה. אני לא מה יכול אתה תקוע לקפוץ. לא יכול לקפוץ אז מפה. אני אציל אותו. אני הולך להרוג אותך. אתה מאוד חבר אותך שתהרוג אותך. הרוג אותי כבר! אבל זה Your יציל friend אותך. messed up. אני יודע. This is why אתה I יכול prefer לזוז? you. שקט, שקט. שהפעם זה לא יעבוד. מעדיף אף אחד. או, עכשיו זה טוב. אני לא כבר במגדל, אז כן. תמותו. יש כאן טלפורטר. תמותו. ערב אוקיי, כאן. כן, אז נראה לי שנסיים פה את הפרק. הדלקנו את הטלפורטר, ונראה לי שנסיים פה תמותו. את הפרק. חכה רגע, אז, מה כן, זה? מה זה? אין לי עשינו? מושג מה זה, תעשה לזה סקאם. עשיתי. מי אתם? יש כאן עוד אחד. מה מה אתם? זה? הוא מתפוצץ! ססדתו! אוו! אני עוד מקבל! הם כועסים עלינו! הם כועסים עלינו! אז כן, מקווים שנהנתם מהפרק הזה של ג'ורני טריזר ופלנט. לא, זו מפה! ויש פה מלא... בוא להרוג אותך! אני מת. תהרוג אותי גם בטח להיות אוקיי. חכה! נעשה לזה קאט, נעשה לזה קאט ואתה יודע. אני מת! This is why I prefer you. עמרי, נעשה לזה קאט ונמשיך פה, אוקיי? נעשה כאילו את האוטו. אוקיי, אז מקווים אוקיי, מאוד אז- שנהנתם מהסרטון הזה של ג'ורני טריזר עוז ופלנט מפה כבר! ובוז הרגע ירתה על עמרי. אני אז יודע כן, מה יהיה אנחנו- הכי... אני יודע מה יהיה האוטרו הכי טוב. איפה אתה? אז איפה כן, אתה? כן, תזרוק את זה עוז! פה, ממש לידך. וואו! וואי, אז כן, אוקיי. יאללה, רגע, חכה! יאללה ביי! תמות המלחם! ביי. או!